בשבוע הבא בגולדסטריות. הביאו את כל הדבעים ששחקו נגדנו. לא לרחם עליהם. פתאום קלטנו שאנחנו שודות במשחק. מה קורה פה? להפיל אותנו למטה כי הם רואים שאנחנו משחקות טוב? אל תדחוף אותה! אני רוצה לקחת את המשחק הזה. אנחנו נעשה את זה. גולדסטריות, ראשון עד שלישי, 20:15, בהוט 3 ובהוט VOD.